שלום עליכם, אנחנו נלמד פרשת לך לך השבוע, ובעזר השם קצת ניגע בהתמודדות שיש לנו כל פעם עם הפלישתים, פלסטינאים בעזה. נראה שזה קשור ונובע מהפרשה. אבל בואו נתחיל קודם כל את הפרשה עצמה, תסתכלו באמצע פרשת לך לך, יש שם את התיאור של המלחמה עם ארבעת המלכים. ויש בזה קושיה גדולה ועצומה וצועקת מסוף העולם ועד סופו, שכמובן התשובה שלה צריכה להיות גם כן בהתאם. בפרק י' כתוב, ויהי בימי המרפל מלך שנער, אריוך מלך אלעשר, כדרלעומר מלך תלעלם ותדען מלך גויים, ארבעה מלכים, שהם נלחמו בחמישה מלכים של סדום ועמורה. עשו מלחמה את ברע מלך סדום ואת בירשה מלך עמורה, שנאב מלך אדמה ושם עבר מלך צבויים ומלך בלע יצור. כל החבורה הזאת חברו אל עמק הסידים וים המלח. למה? איך הגיעה המלחמה? 12 שנה עבדו החמישה אלה את הארבעה. בשנה ה-13 הם מרדו. כן? בשנה ה-14 בא כדרלעומר והמלכים ישר איתו להילחם עם סדום ועמורה. בסדר? אבל בדרך מה קורה? ויקו את רפאים באשתרות קרניים. אשתרות, אנחנו מכירים את זה מספר דברים, כן? כשמשה נלחם עם סיחון ואוג, אז הוא יוצא מהאשתרות, כן? ואת הזוזים בהם, ואת האמים בשווה קרייתיים, ואת החורי בערירם סעיר עד אל פרן, אשר על המדבר. וישוב ויבוא אל משפט יקדש, ויקו את כל שדה המלכי, וגם את האמורי היוצא בחצון פרם, ואז מתחילה מלחמת רבת המלכים. אז מי הרג את הרפאים, את הזוזים ואת האמים, ואת החורי? מי הרג אותם? עוד פעם. וב-14 שנה, בא כדרלעומר והמלכים ישר איתו. תסתכלו בפנים, פסוק ה'. ארבעת המלכים בדרך שהם באים מכיוון סוריה ורם צובה, הם באים להילחם עם סדום ועמורה, וחמשת ערי הכיכר, כן? חמשת ערי הכיכר נמצאים בצידו המערבי של ים המלח. או למעלה, או למטה, יש מחלוקת בין החוקרים, כן? ברור? בדרך שבאים כדרלעומר והמלכים ישר איתו, באים ארבעת המלכים מלמעלה, אז במקום ללכת דרך כביש 90, וישר לרדת על סדום וחמשת ערי הכיכר, הם עושים דרך ארוכה. הם באים מהצד המזרחי של ים המלח, מקים את כל מי שבדרך, כן? את הרפאים באשתרות קרניים, את הזוזים בהם, את האמים בשווה קרייתיים, ואת החורי בערירם סעיר, סעיר זה למטה, נכון? בקיצור, הם כובשים את כל עבר הירדן המזרחי. עד כאן בסדר? כן? על הדרך, מה שנקרא. זה לא העניין שלהם בכלל. הם באו להילחם בסדום ועמורה. בדרך הם כובשים את כל עבר הירדן המזרחי. נכון? מדובר פה ברפאים, באמים, בזומים, בשביל מדובר באומות של ענקים. נכון? אנחנו עד כאן, אז קודם כל, מי הרג את כל החבורות האלה? כדרלעומר והמלכים אשר איתו, נכון? סדום ועמורה, ואדמה וצבועים ובלע. הם היו עבדים שלו. סדום ועמורה היו עבדים משלמים מס לכדרלעומר ולכם ישר איתו. שלומם, 12 שנה שילמו להם מיסים. בשנה ה-13 הם מורדים בו, בשנה ה-14 כדרלעומר אומר מה אני פרייר, אם ירדו בי לא ישלמו לי מיסים, ירד, עיקה אותם ושבע אותם, וזה הסיפור עד כאן. על הדרך הוא מכה את כל אלה שבצבע אדוני המזרחי. זה הסיפור פה בספר בראשית, נכון? ברור? פשוט הוא ברור. עכשיו נעבור רגע לספר דברים. ספר דברים, פרק ב'.
פה משה רבנו אומר לעם ישראל, עם ישראל עכשיו נכנסים לארץ דרך עבר הירדן המזרחי. לא דרך ערד, לא דרך עבר הירדן המערבי, אלא הם עוקפים, באים מכיוון אילת, עקבה, עולים, מקיפים את צעיר, מקיפים את מואב, מקיפים את אדום, ונכנסים לארץ. והנה כאן הציווי, בפרק ב' כתוב, וניסה, ונפן וניסה, מדבר הדרך ים סוף, כאשר דיבר אדוני אליי, ונאסוף את צעיר ימים רבים. ופה בא הציווי בפסוק ד', לומר לבני ישראל, אל תלחמו עם אנשי שעיר, אל תתגרו בם, כי ירושה לאסר מתתי את הר שעיר, אומר השם, אני זה שלהם, כן? ואז הם עוברים דרך הר שעיר, והם לא נלחמים בהם. מי כבש את שעיר לפי הפסוק הזה? כן? לא כתוב, כי ירושה לאסר מתתי את הר שעיר. אנחנו זוכרים, כן, מפרק בראשית, שמי כבש את הררם שעיר? זה לא אומר, נכון? זה לא אומר כבר כתוב. טוב, נחזור הלאה. ממשיכים ונפן ונעבור מאת אחינו בני עשיו בשיעים ושעיר, מדרך הרבה מאילת ומציון גבר, ועולים למעלה. ונפן ונעבור דרך מדבר מואב, מואב מעל צפונה לשעיר. ויאמר אדוני אליי, אל תעצר את מואב ואל תתגר בו מלחמה, כי לא יתן לך מארצו ירושה, כי לבנות לא תנת את הירושה. מי ישב לפני כן בארץ מואב? מי כתוב? האמים ישבו בה, לפנים ישבו בה. עם גדול ורב, ורם כענקים. רפאים יחשבו אף הם כענקים. והמואבים יקראו להם אמים. ובשעיר ישבו אחרים לפנים. מי, אז מי כובש את... מי כבש את בשעיר את החורים? בני עשיו ירשו וישבו בפניהם וישבו תחתם. כאשר עשה ישראל ארץ ירושתו, נכון? ומי כבש את האמים? לא כתוב. מי כבש את האמים? תעשו לקרוא פסוק. המואבים לכאורה, כן? כי לא כתוב מפורש, אבל על השעיר כתוב מפורש, נכון? כן, אוקיי, בוא נמשיך הלאה. פסוק י' ח' מגיעים לגבול בני עמון. אל תצורם ואל תתגר בם בבני עמון. כי לא תנה מארץ בארץ בני מלכה ירושה, כי לבנות לא תתיר ירושה. ארץ רפאים תחשב אף אי. רפאים ישבו בלפנים, והעמונים יקרו להם זמזומים. עם גדול ורב, ורם כענקים, וישמידם השם מפניהם, וירשו וישבו תחתם. אז מי כבש את הזמזומים? המונים. כאשר עשה לבני עשיו וכו'. והאבים יושבים בחצרים עד עזה, כפתורים יושבים על כף, טוב, בקיצור. עד כאן למדנו, נכון? אז לכאורה יש פה סתירה. האם כדר לעומר והמלכים אשר איתו, הם אלה שהכירו את הכירו את החורי בערירם שעיר, הכירו את הר שעיר, את רש"י אומר, זמזומים אלה זוזים. אמים זה אמים, כן? רפאים זה רפאים. קודם כל, לפני התשובה, שאלה ברורה. הקדוש ברוך הוא אומר לבני ישראל, אל תכבשו את שלושת העמים האלה, לא את שעיר, לא את מואב ולא את עמון, נכון? חכמנו אמרו, מי זה שעיר, עמון ומואב? קיני, כנזי וקדמוני. מיד אחרי התיאור הזה של המלחמה של משה רב, של אברהם אבינו בענקים האלה, כתוב בספר בראשית, בלך לך, אחר הדברים האלה, אחרי שאברהם כובש את ארבעת המלכים, כן? ארבעת המלכים שהיו מספיק גיבורים להכות את הענקים, כן? אז שוב, הענקים נכבשו על ידי כדר לא במלכים אשר איתו, אז למי שייכת עכשיו ארץ הענקים?
כדל עומר. אברהם כובש את כדל עומר, ואת המלכים ישר איתו. אז מי עכשיו שייך את שרצה ענקים? למי? אברהם. אז מיד אחר כך כתוב, אחר הדברים האלה, היה דבר אדוני לאברהם המחזה לאמור, אל תראה אברהם אנכי מגן לך, שכחה הרבה מאוד. וברית בין הבתרים, וביום ההוא קראת אדוני את אברהם, את אברהם ברית לאמור, לזרעך נתתי את הארץ הזאת, מן הער מצרים, עד הנער הגדול מהר הפרת, את כל מה שבאמצע, כולל מה שכבשת. את הקיני, את הכניזי, את הקדמוני, חכמנו אמרו, קיני, כניזי וחדמוני, מי זה? עמון, מואב, אדום. כן? ואת החיטי, ואת הפרזי, ואת הרפאים, ואת האמורי, ואת הכנעני, ואת הגרשי, ואת היבוסי. 10 עממים. כולנו מכירים את השאלה המפורסמת. משה רבנו מגיע לארץ, כמה מקבלים? רק 7. מה חסר? 3. מי אלה? עמון, מואב, אדום. מי אלה? אלה פה, שקראנו בפרשה, שהוא מזהיר אותם. אל תתקרבו עליהם. יש פה 2 שאלות. קודם כל, מי כבש אותם? עמון ומואב האדום, או כדל העומר, או אברהם אולי. מי? למי הם שייכים? ולמה אל תתקרבו אליהם? הרי זה חלק מההבטחה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו. השאלות הן צועקות מדי, נכון? מסכימים שהשאלות בהן חזקות מדי? בטח. בטח. חזקות מדי. התשובה צריכה להיות חזקה מדי, נכון? תשובה. אה? צריכה להיות גם תשובה חזקה מדי. שאלה ברורה. אנחנו נמצאים פה אחרי חטא המרגלים. מה זה חטא המרגלים? חטא המרגלים זה הפחד שאחז בעם ישראל מפני הענקים. כן? באים יהושע וכלב אומר להם, שר צילם אליהם, אין להם שום כוח, הם כלום. הם אפס. אתם סתם מפחידים את עצמכם. כן? אין להם כלום. שום דבר. אבל הם מורדים מפחד ו... חזקו ממנו. נכון? מי לא מפחד מהענקים? לפני יהושע, בעמים, כדל עומר, ולכם אשר איתו. הם, על דרך אגב, הם יודעים שהם כלום. זה מעברך שהוציא לו את התקע. אין להם כוח. זה עם חסר כוח. רק איומים. רק הבל. רק רעש. אין בהם שום דבר. כן? ואברהם שמכה את כדל העומר במלכם אשר איתו, הוא עוד יותר יודע שהם שום דבר. לא שהם שום דבר, הוא יודע שהוא מקיים את מה שציווה הקדוש ברוך הוא, לא תירא מהם, כי השם אלוהיך עמך. הוא מאמין בהשם, שהשם נמצא איתו. מה זה מאמין? הוא מאמין בהשם שהשם איתו. ומתוך זה יש לו כוח לרדוף שוב את כל כביש 90, הוא רודף נכון? מגיע עד חובה אשר משמאל לדמשק, שם הוא מכה את כדל עומר ולכם אשר איתו, כן? זה חתיכת דרך. בדרך כלל המרחק, את הדרך הזאת עושים מדי, כמה זמן עושים אותה? אנחנו לא יודעים אותה עכשיו. אתה אומר ההליכה, כמה? שבועיים, נכון? ממוצאי סוכות עד זין חשבן, שבועיים עד שיבוא אחרון שבישראל נער פרט, שבוע הליכה עד דמשק, שבוע הליכה מדמשק עד נער פרט, כן? היום אנחנו עושים את זה בשעתיים ורבע, אבל אז לוקח 7 ימים. עושה את זה אברהם בלילה אחד, ויחלק עליהם לילה הוא עבדה ויקם, זאת אומרת הם לקחו סוסים מהירים, כן? והם... רודפים אחריהם בכל כביש 90, כן? מפתיעים אותם כמובן, כי הם לא מצפים שבלילה אחד הם הגיעו עד חובה שם משמאל, אז זה כבר שם מפלים, הם לילה ממכים אותם.
מה שנקרא, מנסים את ממד ההפתעה, כן? אין ספק שאברהם מתנהל בידיעה שהשם איתו. כי השם אלוהיך עמך, אל תרע ואל תחת, הוא לא מפחד. בוא נאמר, הוא ודאי שלא חטא בחטא מרגלים. האמונה של אברהם הייתה אמונה חזקה, כן? מי שלא היה לו את האמונה הזאת, זה בני ישראל. אומר משה לעם ישראל, אתם רוצים לרפת את הארץ? קודם כל, תוחזו במידת אברהם. אם אתם אוחזים במידת אברהם, ואתם מקים את הענקים, את אלה שנשארו, דהיינו סיחון ואוג, ואת הענקים שבדביר ובקריאת ספר, אז אתם זוכים באמת בירושת אברהם. אבל במקום שאתם פחדתם, לא החזקתם באמונה של אברהם, אתם לא יכולים לרפת ירושת אברהם. לכן, מואב ועמון ואדום הם יותר חזקים מעם ישראל. עד כאן ברור? עכשיו זה גם קורה בימינו. אתם מכירים את הסיפור ההיסטורי המבהיל. בהצהרת בלפור, בשנת 1918 למניינם בערך, מצהירים הבריטים במכתב שכל ארץ ישראל לפי ההבטחה של ברית בין הבתרים לעם ישראל. כן? מהנהר עד הנהר. זה הצהרת בלפור. ובחבר הלאומים בסן רמו, כן, שמתכנס אחרי מלחמת העולם הראשונה, מאשרים את ההחלטה הזאת. יש אישור להחלטה, כתוב וחתום על ידי כל אומות העולם. צרפת בתחילה התנגדה, בסוף היא הסכימה. כן? כולל, זאת אומרת, הם נחלת 10 עממים. כן? נחלת 10 עממים. זה קורה בשנת 1918, גם עניינם. אבל יהודים לא עולים לארץ ישראל. לא, בוא נאמר, לא עולים מספיק. עולים מעט לארץ. אין מספיק יהודים בארץ ישראל. ואז נערכת פגישה בין עבדאללה לבין ויצמן. והם חותמים ביניהם הסכם. שויצמן מוותר על עבר הירדן המזרחי, כניק נזי וקדמוני, ובתמורה הזאת הערבים הכירו בזכותם של ארץ, של עם ישראל על עבר הירדן המערבי. זאת אומרת, כל ארץ ישראל, כולל יהודה ושומרון. זה היה הסכם של ויצמן ועבדאללה. וההסכם הזה קיבל אישרור אחר כך של חבר הלאומים, והבריטים הסכימו איתו, ועבדאללה אמר, אני לא זוכר שחתמתי על משהו. אמרו לו, חתמת? לא, בא איזה מישהו בלבל עם המוח, אני לא מכיר בעם ישראל. קיבל את עבר ירדן, הקימו את ממלכת ירדן, ממלכה חדשה שלא הייתה אף פעם, לא הייתה, מעולם לא. נותר ענקים בארץ, בארץ בני ישראל. איפה נשארו ענקים? רק בעזה, בגת ובאשדוד נשארו. איך יכול להיות? אם אתה יהושע מכה את כולם, תכיר גם את אלה שבעזה, בגת ובאשדוד. למה הוא לא מכה אותם? סיבה? למה לא מקים את אלה שבעזה, בגת ובאשדוד? מה יש לענקים האלה? ייחוס שאין לענקים שבדביר ובקריאת ספר ובעיניו. מה ההבדל? ההבדל הוא מאוד פשוט. אלה ענקים שעם הכנענים ואמורים, נכון? הענקים שנמצאים בחברון, בהר יהודה, בהר ישראל, הם ענקים ששייכים לכנענים, נכון? הענקים שנמצאים בעזה, בגת ובאשדוד, הם ענקים ששייכים למה? לפלישתים.
הקליפה של הפלישתים היא הקליפה יותר קשה מהקליפה של הכנענים. מי אמר? אנחנו יודעים. כל ספר, יהושע, שופטים. מה הוא עוסק? בדיוק בזה. בכך שבני ישראל מצליחים להחריט את הכנעני, או את רוב הכנעני, אבל לא מצליחים להחריט את הפלישתים. רוב המלחמות שיש בתקופה ההיא, תקופת המלוכה, בזמן שמואל, בזמן דוד, בזמן שאול, עם מי הם? עם הענקים של עזה. עכשיו נבין, הענקים של עזה לא שונים באמת מהענקים האחרים. כמו הענקים האלה שהיו ב... באמת הענקים האלה הם כלום. גם הענקים של עבר ירדן המזרחי הם כלום. אומר הרמב"ן, גם הענקים של עבר ירדן המערבי הם כלום. הוכחה, אומר הוכחה, שכשיהושע מחריט את הענקים, כן, אז כתוב, אם עריהם החרימם יהושע. מה זה אם עריהם החרימם יהושע? אומר, הענקים כל כך פחדו מיהושע, שהם לא העזו לצאת מהערים שלהם. שלא כמו סיחון ואוג, כן? שהם יוצאים מהערים שלהם, כן? פה הם לא יוצאים מהערים שלהם בכלל. הם מרוב הרמב"ן הרמב"ן, הם פשוט פחדו. פחדו מיהושע. זאת אומרת, אם אתה קורא את התיאור של הקרבות של ספר יהושע, הקרבות הכי קצרים זה הקרבות האלה. זה מתואר פה בשלושה פסוקים. זהו. המלחמות עם יריחו הרבה יותר מורכבות, עם העי הרבה יותר מורכבות, עם סיסרא הרבה יותר מורכב. כל המלחמות האחרות הן הרבה יותר מורכבות מהקרב הזה. זה קרב שאתה קורא אותו על הדרך כזה. כן? אבל אם זה על הדרך, אז מה עם הענקים האלה של עזה? למה גם אותם אתה לא מכה על הדרך? אגב, זה בדיוק הסיפור של דוד. איך דוד מכה את גוליית? הרי מה כל הסיפור שם? הוא אומר לו, אומרים לדוד, בוא תיקח חרב וחנית. אומר דוד, אני לא רוצה חרב וחנית. שואל שאלה מאוד פשוטה, שכל אחד, שאלו את הרב אליעזר וקנין. האם אדם מוצא למלחמה? נותנים לו M16, הוא אומר לו, אני מעדיף חץ וקשת. מותר לו או אסור לו? מותר. הרב אליעזר, מותר. אדם הולך למלחמה, הוא לו, קח חרב, קח M16, קח חץ 3, הוא אומר לו, אני מעדיף רוגדקה. מה זה אתם לכם? אני תעשה למלחמה, תעשה את כל ההשתדלות, אין סמכויות, תעשה את כל ההשתדלות. מה אתה? מה זה לך שריון? אתה אומר, לא רוצה שריון. למה? זה הכלים שיש בימיהם, תשתמש בהם. נכון? מה התשובה? הקרב פה הוא לא קרב פיזי, הוא קרב תודעתי. עומד גוליית מול כל עם ישראל, מקלל 40 יום ו-40 יום. מקלל את עם ישראל. אף אחד לא מועיז את עומד איתו. פחד. עכשיו, יש שם מספיק צלפים מבני בנימין. שאול הוא מבני בנימין. קולע באבן לחוט עשרה ולא יחטיא. אם אתה לא יכול להוריד אבן מדויקת עליו, בדיוק ככה בתפר שבין המשקפיים לבין השריון. אין כמוך, בני בנימין, אתם אלופים. זאת המומחיות שלכם. בא דוד ואומר, מה קרה פה? לא מבין, מה קרה לכם? איפה? מה זה הדבר הזה? דוד אומר, אין לכם נשק, אני יודע. אם אני נצח אותו בנשק, אז ניצחתי את גוליית. לא ניצחתי את הפחד. אומר דוד, אני צריך לנצח את הפחד של עם ישראל. אם אני אצח את הנשק, אגידו, בגלל הנשק הוא ניצח. אני אראה להם שבלי נשק אפשר לנצח אותם. שהם כלום. שר צילם, כמו שהוא אומר יהושע. שר צילם מעליהם. אין להם כלום. זה רק משהו חלול. ריק. אין בו שום כוח. כן? פסל כזה דומה. כלום. ריק. מה קורה אחרי שדוד מצליח להקות את גוליית? מה? מה?
באותה שעה, עם ישראל כולו מסתער על, על, על הפלישתים, כן? ובאותה שעה הם, הם, נקרא לכם את הפסוקים, כן, אני אקרא את הפסוקים, שמואל א', פרק י"ז, ויהי כאשר קם הפלישתי, פסוק מ"ח, וילך לקרב לקראת דוד, ויאמר דוד וירוץ למערכה לקראת הפלישתי וכולי, ויקח את חרבו וימוטטהו, ויראו הפלישתים כמת גיבורם וינוסו, ויקומו אנשי ישראל ויהודה ויריעו, מה זה ויריעו? וירדפו את הפלישתים עד בואכה גיא ועד שערי עקרון ויפלו חיילי פלישתים בדרך שעריים עד גדול. מה קרה בפועל? בפועל, אם הפלישתים הם חזקים, אז מה, אז מת גוליית? מה קרה? מת גוליית, שלום. זה הסיבה שכולם צריכים לברוח. זה הסיבה שכולם צריכים לברוח. אם אתם חושבים שאתם גיבורים, תנצחו. אם לפני כן ניצחתם, גם אחר תנצחו. מה השתנה? השתנה פתאום שעם ישראל הבין שהוא עם גיבור. באותו רגע שעם ישראל קלט שזה הכל הצגה, זה הכל ריק, באבן מנצחים אותו. או כלום. באותו רגע עם ישראל קלט שהכל מה שהוא פחד היה סתם. היה סתם. על ריק. באמת שר תילם. ואז הם מסתערים, ואז הפלישתים מבינים שהם עבודים. וככה, עם ישראל מנצח. אני אומר את הדברים האלה בהקשר למאבק שיש לנו היום עם, עם עזה. אותו סיפור בדיוק. מה הסיפור של עזה? כמה זמן, בוא נאמר, לוקח לחבוש את עזה? אז למה לא עושים את זה? סופים את השדות, אנחנו מפחדים. אותו סיפור, כן? יורים טילים על תל אביב, אנחנו מפחדים. יורים טילים על באר שבע, אנחנו מפחדים. יורים טילים על שדרות, אנחנו מפחדים. מה אתה מפחד? מה אתה מפחד? הרי הם כלום. הם חלולים, הם ריקים. יש להם פה גדול, כן? הם מדברים כאילו הם לפחות גוליית. לפחות. אלא אפילו לא גוליית, הם כלום. אין כלום, מה יש להם? כלום יש להם. יש את דעת האומות. מה זה? יש את דעת האומות שצריכים כל הזמן. כן, שזה גם כלום. זה גם שום דבר. שום דבר, זה כלום, מה יש בזה? שום דבר. הנה דעת האומות אמרו שאסד, אוי אוי אוי, מה יעשו לו? מה עשו לו? מה עשו לו? אם אדם מפחיד את עצמו, הם מפחידים אותו. זה בדיוק אותו סיפור. כדי לנצח, בוא נאמר כך, כדי להקים את מלכות בדוד, אתה צריך לאחוז במידתו של אברהם אבינו. אם אתה רוצה להקים את, לכבוש את כל 10 עממים שהבטיח השם לאברהם, אתה צריך לאחוז במידתו של אברהם ואז תירש אותו. אבל אם אתה לא אוחז עם ידתו, אז באים הבנים האחרים ויורשים אותו. באים עמון ומואב ואדום, שהם צאצאים של אברהם, או שהם יורשים עקיפים של אברהם, והם יורשים, אמרו, אז זה אברהם כבש. אנחנו אוחזים במידותיו, אנחנו אוחזים ב... ואנחנו, בזכות זה, אנחנו יורשים את, את מה שהיה לאברהם. אברהם היה עוז. אברהם הייתה גבורה, אברהם האמין שהשם איתו. אברהם היה לו אומץ לרדוף אחרי ארבעת המלאכים. אברהם ירש את
ארבעת המלכים ימלא את כל מה שהם ירשו. אנחנו מחזיקים באברהם, אז אנחנו צאצאים, זה מה שהם צועקים עד היום, אנחנו צאצאים של אברהם. זה מה שצועקים, נכון? אנחנו יורשים את אברהם, לא אתם. מתי אנחנו נירש את אברהם? ובצדק, כשאנחנו נאחוז במיתותיו. לכן אומר הרמב"ן, למה משה רבנו בחטא המרגלים לא מזכיר את האבות, כמו שהוא מזכיר בחטא העגל? הוא אומר, להזכיר את האבות בחטא המרגלים, זה לא מעלה, זה חסרון. מה אתה מזכיר אותם? מרדתם בברית אבות. אתם המרגלים, מרדתם בברית אבות. איך אני אזכיר עכשיו את האבות? לכן הוא לא אומר, זכור לאברהם יצחק ישראל עבדיך. הוא לא מזכיר את זה בכלל. הוא לא מזכיר, כי לא שייך להזכיר. איך אתה מזכיר את ברית אבות? שאתם במפורש לא מחזיקים בברית אבות. אז הוא לא מזכיר. מי כן אחז באומץ של האבות? אלה, האמיצים האלה. הווה אומר, שאם אנחנו רוצים להחזיר את ירושת אברהם למקומה האמיתי, זאת אומרת אלינו, אנחנו חייבים לאחוז באומץ של האבות. מי אחז באומץ של האבות? יפה, דוד. למה דוד? מאיפה דוד מגיע? מואב, רות. מהמקום של העוז. הם הרי יודעים שהענקים האלה הם כלום. הם הרי יודעים שהענקים האלה הם כלום. אמר דוד, מה אתם מפחדים ממנו? הוא כלום! לכן התכונה המרכזית של דוד המלך היא עוז. עוז. איפה עוז? יש הרבה מקומות. הפשוט הראשון ביותר, מאיפה אנחנו יודעים שדוד היה לו עוז? ודוד מחרקר בכל עוז, נכון? אבל לא רק זה. מה הוא אומר לשאול? גם את הארי, גם את הדוב, יקר עבדיך, נכון? הוא מלא עוז, מלא עוז, מלא עוצמה. אני לקטתי כמה פסוקים שמדובר על העוז של דוד המלך. קודם כל כתוב על חנה בשירה שלה, היא אומרת, ויתן עוז למלכו, נכון? וירם קרן משיחו. וגם כתוב על בתהילים, ועוז מלך, משפט האב, דוד מחרקר בכל עוז. ביום שדוד מעלה את הארון לירושלים, אנחנו אומרים את זה כל יום, נכון? יש את הפסוק שאנחנו אומרים, הודו להשם, קירו בשמו. כן? זה הפסוק שאנחנו אומרים אותו מתי? בתפילה. והיו אומרים אותו לפני הארון, בתקופה שהארון היה באוהל בירושלים לפני שדוד בנה, לפני ששלמה בנה את בית השם, נכון? כל תקופה זה כתוב שבבוקר היו אומרים מי הודו, ובין ארבעים אומרים שירו להשם, כן? שירו להשם כל זה, בזמן שהם מקריבים קורבן תמיד של שחר ותמיד של בין ארבעים. שם כתוב בפסוק, הודו להשם, קירו בשמו, הודיעו בימים אותם, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, בקשו פניו תמיד, דרשו השם ועוזו. מה זה עוזו? מה זה עוזו? מה זה העוז שצריכים לבקש לו תמיד? אומר רש"י, מקדש וארון נקראים עוזו. דכתיב ויתן לשבי עוזו. נתן ארונו להביאו בשבי, וכן כתוב, קום השם למנוחתך, אתה וארון עוזך. ועל כן נקרא אלעזר השומרו, עוזה, על שם ששמר הארון, שנקרא עוז, כן? אז הארון והמקדש נקראים עוז. אומר דוד המלך לעם ישראל, תבקשו את בית המקדש, דרשו השם, ומה לא רק את השם, גם את עוזו. את העוז שלו. למה דוד אומר את זה? כי דוד בעצמו מבין שאם אתה רוצה להקים את המלכות, אתה חייב לאמץ את העוז הזה. ואז אתה תזכה למדרגה של אברהם אבינו ולברית בין הבתרים.
שבא בעקבות הדברים האלה, זאת אומרת, אחרי שאברהם היה מלא בעוז, היה מלא בעוז של השם. עד כאן בסדר? עכשיו הכל מתיישב? מה אנחנו צריכים כעת לעשות מול הפלסטינאים שם בעזה? גם עזה זה מלשון עוז. צריכים להשמיד את העוז של עזה, ואז אנחנו נהיה יותר עזים. בדיוק. עזות לקדושה. העזות לקדושה היא תחרית את העזות לטומאה. וזה ממש צועק מתוך הכתובים. כאילו מה, יבוא נתניהו, מה תגידו לו? תאחוז במידת דוד. תאחוז במידת אברהם אבינו. אז תנצח. אז תחריט את הענקים העזים. מה שלא החריט יהושע והחריט דוד, אתה גם כן תמשיך את דרכו של דוד המלך. ותחריט את אותם עזים שנמצאים בעזה. חצופים. חצופים. מקבלים איתך הכל. מקבלים איתך דלק. ליברמן הביא להם דלק, אמרו, הבאת דלק, עכשיו נשרוף, יש לנו כעת דלק, נשרוף את השדות של עזה. הדבר הזה דבר עזוי לחלוטין. זהו, אחי ורעי, אנחנו צריכים עוז, אנחנו צריכים גבורה, אנחנו צריכים עוצמה. מי שרוצה מלכות, מה הוא צריך? עוז. שהשם יברך את עמו בשלום, אמן ואמן. נפקמינה למייסה, אנחנו צריכים כמה דברים. קודם כל, זהו. אנחנו צריכים קודם כל עוז בשביל להחריט את כל ענקי עזה. ענקים חלולים, שאין בהם כלום. אבל זה הלכה למייסה. שיהיה רצון שאני אומר את השיעור הזה, יהיה כוח, ייתן עוז וכוח לעם ישראל ולמלכות ישראל, להחריט את כל הרשעים האלה שם, שבאמת הגיע זמנם, ושר צילם, אמן ואמן. אמן.